זמן השיא, כך מכנה הרבי מלך המשיח את התקופה בה אנו נמצאים. ברגעים האחרונים של הגלות, ממש לפני הגאולה האמיתית והשלמה, ובשנה האחרונה הרגשנו זאת כולנו היטב. הרבי אומר ששליח בצירוף 10 כוחות נפשו זה בגימטריה משיח, ובכך מורה לנו הרבי את הדרך ואומר כי לנו ניתנו הכוחות לפעול עם כל כוחות נפשנו כדי להביא את הגאולה האמיתית והשלמה. השלוחים הם חוד החנית בפעולות הכבירות של הפצת התורה והמצוות ופרסום בשורת הגאולה. עלינו הטיל הרבי את המשימה להכין את עצמנו ואת העולם כולו לקבלת פני משיח צדקנו, ובידינו הדבר. כינוס השלוחים השנה יעמוד בסימן שליח בצירוף 10 כוחות נפשו בגימטריה משיח. בכינוס השלוחים תשפ"ו נתאחד כל אחד עם 10 כוחות נפשו וכלל השלוחים מרחבי תבל יחדיו להביא את הגאולה בפועל ממש.